ברוכים הבאים. אני שמח שאנחנו ניפגש שוב על חכמי ספרד. אנחנו היום עם הכוזרי של יהודה לוי, עם כל הקונוטציות שיש היום לספר הכוזרי, ויש הרבה מאוד, אפילו מאקטואליה של אתמול שלשום, בנושא יחסים של יהודים ואינם יהודים. אז ערב טוב וברוכים הבאים. עידו יציג את נושא הכוזרי. וכאן אני יכול להגיד שהמורה שלי, המורה באוניברסיטה, פרופסור יאיר הרביצקי, בשיעור הפתיחה למבוא נחשבת ישראל, מפורש אמר, אם אתם מכירים את מחשבת ישראל, אם אתם לומדים מחשבת ישראל, אתם בעצם לומדים על זרמי העומק של החברה הישראלית, ואני חושב שזו הייתה הדגמה יפה של הימוך כדי. טוב, אז קודם כל קצת להזכיר, ספרד, רבי יהודה לוי חי תחת השלטון המוסלמי, כבר בתקופת הרקונקוויסטה, זאת אומרת, כבר ברור שספרד נלחצת משני, הקהילה היהודית הספרדית למען נלחצת משני הכיוונים, הן על ידי המוצרים מהצפון והן המוסלמים מהדרום, וזה יוצר לו בעיה רעיונית כבדה. כי בסך הכל, גם הנוצרי וגם המוסלמי, ואני עכשיו מדבר ברמה של רעיונות ולא ברמה של היסטוריה, כי רבי יהודה לוי לא ידבר היסטוריה, ידבר ברמה של לזקק את ההיסטוריה לרעיונות. זה לא תמיד, יש לזה אחיזה אמיתית במציאות שהייתה. אבל התפיסה שאומרת, תשמעו, אנחנו מצד אחד אומרים הנוצרים, אנחנו ממשיכי היהדות, תראו כמה אנחנו גדולים ומפוארים באירופה. מצד שני עומד האסלאם, שהוא גם הוא ממשיכו של היהדות, ואומר, תראה כמה אנחנו גדולים ומפוארים בדרום. ואתם היהודים שפעם הייתם כאלה גדולים, אתם בעצמכם אומרים שאתם מושפלים כי אלוהים משפיל אתכם ומגיע לכם, והגיע הזמן שגם תבינו מי התשלום עם זה שיש דת או נצרות או אסלאם שהיא דת האמת. ורבי יהודה לוי כותב ספר שהוא למעשה לא ספר שנועד החוץ, זה ספר שמתווכח. הוא נועד להוכיח מדוע היהדות יותר מוצלחת, למה לא יותר מוצלחת, מדוע היהדות היא דת האמת היחידה שיש. ומול מי שעומד בתקופתו, שבמקרה הזה אני חושב שזה כבר אפשר להבין, שמי שעומד בעיניים, שנתעסק כאן, אחרי זה שהוא מתווכח עם עוד כמה סוגים, זה הנוצרי, המוסלמי, ובראש ובראשונה לפני הכל הפילוסוף היווני. זה יהיה הוויכוח הראשון. הוא יצטרך להוכיח שהפילוסופיה היוונית היא לא נכונה, הוא יצטרך להוכיח שהנצרות היא דת שקרית, שיש בה תקלות, ושהאיסלאם, ולכן בסוף להישאר עם הדת האמת היחידה שהיא הדת היהודית. כשהוא יגיע אחרי שהוא יפסול את הכל ויגיע הדת היהודית, אז הוא יעבור עיקר הספר שבו הוא יציע סיפור היסטורי אחיד מבריאת העולם עד ספרד ועד העתיד שיבוא, כשהמשיח יבוא, המאורות העתידים לבוא, של נרטיב או סיפור אחיד לכל ההיסטוריה היהודית. מלך כוזר, אנחנו אחרי זה מזמן נחזור לקראת הסיפור. מלך כוזר, יש לו נבואה, הוא חולם חלום בלילה, ושם מלאך אלוהים מתגלה אליו ואומר לו, הכוונה שלך רצויה אבל המעשה לא. ומלך כוזר מבין מזה שאלוהים כועס עליו כי הוא לא מספיק אדם מאמין. יהודה לוי לא מפחד, טוב, כי הוא ספרדי, הוא יהודי ספרדי והוא לא מפחד, הוא לא באשכנז, אז הוא לא חי בפחד מתמיד. הוא לא מפחד להגיד את האמת. זאת אומרת, שהוא יציג כאן את הפילוסופיה היוונית, הוא באמת יציג אותה על ההתחלה. יש לו עמודים ארוכים בפילוסופיה היוונית. אבל כשהוא מתחיל להציג, והוא עושה את הסיכום בהתחלה, שבתקציר עובר, וזה מה שאני אעבור איתכם, הוא נוגע בכל הנקודות שבה הפילוסופיה היוונית מקשה מאוד על אמונה מונותאיסטית. וזה מה שקורה כאן. עכשיו, יש רעיונות שהתקיימים אז מימי אריסטו, כבר 1,500 שנה קיימים, העולם פשוט לא היה חשוף אליהם עד שהכיבוש המוסלמי, החכמים המוסלמים לא תרגמו את הכתבים היווניים לערבית. ואז המוסלמים נחשפו לרעיונות האלה והיו צריכים לעשות התאמות של האמונה, של הפילוסופיה היוונית והאמונה המוסלמית, וכתוצאה מזה יהודי האסלאם נחשפו לחשיבה הפילוסופית היוונית. רבי יהודה לוי הוא התחלה של זה, רס"ג היה קודם, אבל הוא היה ממש, רס"ג כנראה לא הכיר את זה עד הסוף, את הרעיונות. רבי יהודה לוי מכיר אותם, אני אגיד את זה עם מורה לתיכון, אז אני אגיד את זה ברמה של מורה לתיכון, אבל רמב"ם כבר התמודד איתם ברמה של פרופסורה, זאת אומרת ברמה של למדנות גדולה, והם יעשו את ההתאמות. רבי יהודה לוי ידחה אותם, הוא יפרט את העקרונות, בסוף יסביר למה הם לא תקפים. רמב"ם, וזו הסיבה שגם אני מתייחס לזה, כי זה גם יוביל למה שרה, רמב"ם גם יאמץ אותם כבר פנימה, יכניס אותם פנימה לתוך העולם היהודי. אני... יהודה לוי, אם הוא מסביר ככה שבעצם אין קשר, אז מה היוונים היו צריכים אותם?
מה הם ירצו אליו? לא, זה האליטה הירושלמית, זה כמו כותבי התנ״ך שיושבים, כותבי זה שיושבים בירושלים, האליטה שכותבת ומאיזה, כמה אנשים יושבים להגות בדברים האלה וחושבים ומנסים לסדר את העולם, כי עדיין אי אפשר לסדר עולם בלי אל, אבל העולם היווני לא צריך שמדנים, העולם היווני העולם היווני לא מחייב אל, זאת אומרת, זה, הרי זה לא באמת מחויב אל, כן. אז להבהיר שצריכים להבדיל פה, אנשים ככה תוהים קצת, אז במה היוונים מאמינים? צריך להבדיל בין הדת היוונית והפילוסופיה היוונית. מה שאתה תיארת, ונכון, תיארת זה הפילוסופיה שהיו בודדים, אפלטון, אריסטו, פרמניר, סקרטוס, לא חשוב, אני יכול לספור אותם על, עם כל האסכולות בבתי ספר, מאות. אבל במה המאמינים היוונים זה הדת, זה עם אפולו והרקולס וזהוס וזה שכועס, זה שרוצה וזה שבורא וכו'. וכל זה קורה 1500 שנה קודם. אמר לך פה מישהו שזה לא עבודת אלילים. זה רעיון פילוסופי טהור של אלוהות טהורה. יאללה, למה צריך כל המצוות האלה? וזה בעצם הפחד הגדול של כל הדור הזה, שאם הפילוסופיה צודקת, אנחנו לא צריכים את כל המצוות האלה. צדקו, אנחנו פה. צדקו, בדיוק. אנחנו פה. בצורה הכי פשוטה שיש. יש בני אדם ויש נביאים. זה מה שם. זה לכאן חותר, זה מה שהוא אומר פה. יש בני אדם רגילים ויש נביאים. טוב, אמר הכוזרי, אמנם כן, מדרגה הזו, אם ישנה, היא במציאות האלוהית. היא איננה בעניין השכלי או הנפשי, השכלי, הנפשי או הטבעי, כי היא בעניין האלוהי. אמר החבר, ועכשיו הוא שם את זה על שולחן, אין אלה כי אם אחדים מתוארי הנביא אשר אין חולק על נבואתו? עכשיו, משה, גם הנצרות וגם האסלאם מכירים אותו. אז אתם מבינים למה הוא חוזר, למה המלך כוזר בעצם דוחה את הנצרות ואת האסלאם והולך ליהדות? כי משה, הסיפור המקורי הוא סיפורים שהם סיפורים, הניסים שהם ניסים מתוך התנ״ך. אז יש בני אדם. קודם כל החלוקה הזו ברורה. יש בני אדם רגילים ויש נביאים. מעניין. אבל חידוש לא, וזה החידוש. זה החידוש. הטענה היא, וזה מה שהולך להוכיח, שלכולנו, כל אחד פה בחדר, אגב לא נשים, למרות שנשים, בסדר. ואחרי זה יש שם בעיה עם נשים, אבל כל גבר יהודי נושא בתוכו, עניין הנשיות הוא בעייתי פה, אבל אפשר ככה, אפשר ככה, אבל גברים פה בטוח, לכל אחד פה עדיין יש פוטנציאל, יכולת נבואה. מה? לא, בגלל זה אני אומר שנייה, אני צריך ל... כי המקור של הנבואה הוא... אחרי זה, אם אני אנשים אני אשאיר אותו עוד כמה דקות, זה נקרא ואז אני אדש. זה לא, אגב, זה לא מעניין, זה מעניין היום, כי אנחנו צריכים להתייחס לזה היום, אבל זה לא מעניין אותו כי הוא זה הסיפור של מעמד האישה כנביאה, זאת אומרת, הוא לא מתייחס לזה. אמר החבר, סגולה זו שהיא יכולת הנבואה, שעכשיו שוב פעם ברור, היות ולכל, אתם יודעים שאני אעשה פה סדר ואז נקרא את זה, כי זה ארוך. אז אני אעשה סדר בעל פה. כל היהודים יש להם יכולת פוטנציאלית להיות נביאים. ולכן פוטנציאלית כל היהודים הם שונים באופן מהותי משאר בני האדם. עצם זה שנולדת, תכף הוא יגיד את זה, אבל אני עכשיו אומר את זה בצורה שתהיה ברורה. בשעה הזו אפשר במעייפים וזה, אז אני אגיד את הדברים בצורה לפני שנקרא אותם בצורה ברורה. עצם זה שנולדת היהודי, אתה נולדת עם היכולת, היום בביולוגיה נגיד גן, אבל כלומר לא התכוון לגן, זה סגולה שמוטמע בכל יהודי כשהוא נולד, והסגולה הזו היא היכולת שלו להיות נביא. ויש את זה אך ורק ליהודים. עד שני, הוא מציע סיפור שמסביר על בסיס התנ״ך, על בסיס המסורת היהודית, שמסביר מדוע היהודים הם טובים יותר מכל בני האדם. אז הם שולחים את משה, וזה הרגע שמשה בעצם מקבל את המעמד שלו כנביא מנהיג, כי עם ישראל לא מסוגל לשמוע ישירות את אלוהים. אבל עם ישראל כן שמע את אלוהים ישירות, ולכן כל עם ישראל ברגע ההוא הפך להיות נביאים. והיות וכולנו, הנה זה גם מתקשר לנשמות שהלכו לאיבוד וחוזרות, לכן כולנו, שאנחנו צאצאי עם ישראל ביולוגית, כן, אף אחד לא להיכנס פה עם הכוזרים והסבתא שנגשם וזה לא, כל מי שפה הוא ביולוגית, אנחנו צאצאים הרי ישירים של אותם אנשים שעמדו שם במדבר לפני 3,000 שנה. ולכן לכולנו יש את האפשרות הפנימית להיות נביאים. זה הרעיון. עכשיו זה, אני, עוד פעם,
בואו נעשה, עכשיו נעשה פה, נעשה פה את שתי ההבדלות שחייבים, את ההבדל שחייבים לילדים. כשרבי יהודה הלוי אומר את זה, זה לא מסוכן. זה לא מסוכן כשרבי יהודה הלוי אומר את זה. כי הוא בסך הכל, היהדות עכשיו נמצאת במצב בעייתי מאוד. וכנראה וזהו, זה העידן תור הזהב הוא לקראת סופו. ורואים את הנוצרים נכנסים. והעסק לא העסק, זהו, העסק מתחיל, הבידוד הזה בקצה העולם, כי זה באמת קצה העולם, ספרד. ספרד זה אחת הסיבות שאפשר לפרוח, כי באמת זה רחוק מהמרכזים הגדולים, אז משם הרי מתחילה הפריחה. אז זהו, זה נגמר. אנחנו היהודים עכשיו או מתאסלמים, או נוצרים, או עוזבים את המקום, ואני צריך לשכנע אתכם, תלמידי היקרים, שאנחנו עדיין דת האמת. וזה רק טיעון אחד מכל הטיעונים. אז כשהוא אומר את זה, אני לא רואה את זה, זה לא מסוכן עדיין. זה מאוד בעייתי, הפסיקה ההלכתית לא מקבלת את זה, זה יוצר בעיה אדירה לגרים, זה לא ספר הלכה, אף אחד לא מתייחס לזה ברצינות מבחינה, לרעיון הזה, אחר כך. אבל הנה מגיע, מוטי יוגב, הדוגמה העכשווית. וזה הפרשנות שהתרחשה לספר הזה. שהרעיון הזה שהיהודים טובים יותר מכל בני אדם מלדתם היא גם זו שמאפשרת ליהודים לחשוב, יהודים מאוד מסוימים במציאות שאנחנו חיים בה, שמותר לנו לעשות הכל כי אנחנו יהודים ולא לעשות הכל, וזה עכשיו גם מתרבב עם פחד אמיתי וזיכרון וטראומה היסטורית אמיתית שבגלל, זה לא טוב, אבל זה מה שקורה כי אני מתאר מציאות, אבל יחד עם הסיפור הזה שבגלל שאנחנו עברת השואה אז לנו מותר, שיושב יחד עם זה של המקור הזה, אז אנחנו בסך הכל מסוגלים לעשות, מותר לעשות מה שאנחנו רוצים. במעמד הרצל, הנבואה יכולה, אם יש לנו תרצת את כל הסיפור המוכר, אבל זה די פשוט, זה חברנו פשוטים, הנבואה הזו יכולה להתרחש רק בתוך הארץ הזו. זאת אומרת, הנבואה לא יכולה, זאת אומרת, היהודים חייבים לחיות פה כדי לקבל את הנבואה. זאת אומרת, הארץ הזו, מבחינה גיאוגרפית, ממש, כמו שיש... יש התפתחות שם בתוך ספר, הריאל יש לו, מתפתח, קצת משתנה בדרך, אבל בסוף משהו מגיע, הרעיון הסופי שאיתו יוצא שרק בתחומים הגיאוגרפיים של הארץ הזו, ספציפית, מכל האדמות הגיאוגרפיות החודש שיש בעולם, רק פה אפשר לקבל נבואה, ורק היהודים יכולים לקבל נבואה. לכן הארץ הזו היא רק של היהודים, וזה שאלוהים, אדוני הבטיח לנו, זה לא הציווי המקראי. זה למוטי יוגב, אני אומר לך. זה לא הציווי המקראי. זה זכות מולדת שלנו, שאין לאף אחד שום יכולת וסמכות לרוב. אני לא הבין את זה ככה. וזה אני פתחתי עם רביצקי של זרמי העומק של החברה היהודית, של החברה היהודית בעיקר, נמצאים בתוך מחשבת ישראל. זה הטיעון שמנו מתחיל. ואז מלך כוזר אומר לו, לא, אבל ברגע שאתם היהודים, קטן סיג היהודים, אתם היהודים, תהיו חזקים כמו הנוצרים וכמו המוסלמים, יהיה לכם צבא, יהיה לכם חרב, אתם תתנהגו כמוהם. וזה הוא מסיים, יש לו תשובה יותר ארוכה מזו, אבל הפתיחה של התשובה זה מצאת את מקום חרפתי מלך כוזר. על זה אין לי תשובה לך. כי אנחנו בעצם, וזה קשור לזה והטיעון של מלך כוזר קצת יותר מורכב, כי הוא אומר לו, תשמע, אתם הרי לא בחרתם להיות מושפלים בזה. אלוהים קפה את זה עליכם, כי היה לכם כבר ממלכה משלכם, ותראו איך התנהגתם פעמיים בממלכה העצמאית שלכם, בית המקדש, איך עשיתם, ואז אלוהים העניש אתכם במצב הנוכחי שאתם עכשיו תקועים בו בהיסטוריה. בגלות הנוראה שלכם בהשפלה פה בספרד, בין האסלאם בין הנוצרות. וזה אומר, כן, אני מקבל את הטיעון הזה. שאנחנו כבר היה לנו את ההזדמנויות לעשות את זה, ואנחנו נכשלנו, כי כשאנחנו היינו חזקים, אנחנו התנהגנו בדיוק כמו שהאסלאם בנוצרות מתנהגים עכשיו. בשביל היושרה, של רבי יהודה הלוי צריך לסיים. אז תודה רבה על ההקשבה. שרמבה מתחיל לספר לך משל ספינה שממנה אתה צריך להבין על האמונה המונותאיסטית שילדים הם הגופים בצורה אתה שאל לך ספינה? לא, אני באמת שהוא סופר כזה סיפור לא, אני אומרת שהספר עליו צריך כוח שלו בגלל שרמבה כתבו ומשום סידור מסגרת ושמשת במילה חלק נכון, זה חלק, זה זורם זה גם אנשים היום בוודאי, בוודאי.